היה איזה רב, המרא דאתרא, באיזה עיר מסוימת. הוא היה מרא דאתרא, הרב של המקום של היישוב. ובא לידו איזה רב אחר, שהוא פתח איזה שטיבלך קטן, בית כנסת קטנה. איזה רב קטן והוא רב גדול. ויום אחד, הרב הגדול הזה, אשתו אומרת לו, רבנו, בעלי היקר, אתה כל הזמן כועס. כל הזמן מתעצבן, מתוסכל, בצער. זה הרב הקטן הזה, שיש לו בקושי מניין. תראה אותו כל הזמן. עושה סעודה, מנחה, עושה סעודה פה, עושה שירים, עושה ריקודים. כל הזמן תראה אותו מחייך לכולם, שמח, מבסוט. לא משנה מה אומרים לו, מה כן אומרים לו, לא. הוא תמיד שמח. אולי תלך לבקש ממנו עצה? את רצינית. אני... ילך ויבקש עצה מהרב הקטן. תגידי, את שומעת את עצמך? תגידי, ההורים שלך אחים במקרה? מה את מדברת? איך אני אלך וישאל עצה מהרב הקטן? אמר לו, אני לא יודעת, אולי בכל זאת, אתה יודע, חוכמת נשים בנתה ביתה, תנסה. אמר לה, את מדברת שטויות, בואי נתקדם. אבל... אותו אחד, איך אומרים, הגברים בוכים מתי? בלילה. למה גברים? גבר זה כבוד. גבר זה כבוד. הוא לא, קשה לו שיפגעו לו בכבוד, במיוחד אשתו. אז מה הוא עשה? בלילה, בשקט, הלך אותו רב, רב גדול, 12 בלילה, ראה את אותו רב קטן, עם נר דלוק, ומנגן לימוד תורה. הוא שומע אותו שר דברי תורה. הוא דופק אצלו בדלת, הוא בא עם קפוצ'ון, כמו של עדי, שלא יזהו אותו. ופותח לו אותו תלמיד חכם, רב קטן, לרב הגדול, אומר לו, רבנו, שולם עליכם, מה אתה עושה כאן? אתה צריך אותי? מה, היית מבקש ממני, רק היית מרים אליי טלפון, אני רץ אליך, מה אתה מדבר בכלל? למה הגעת, למה התרחת את עצמך עד לכאן? מה זכיתי? הסתכל עליו הרב ואמר לו, תקשיב טוב, אני מבקש ממך שהפגישה הזאת תישאר בינינו. שמה שאתה פגשת אותי, אני מבקש ממך שמיד כשאני הולך, אתה כבר שכחת. אומר לו, רבנו, אני כבר עכשיו שכחתי, הכל בסדר. אתה לא פה, זה לא אתה. הסתכל עליו הרב ואמר לו, טוב, תשב. אמר לו, אני יושב. אמר לו, תגיד לי, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, בוודאי, מה השאלה? דבר. תגיד לי, למה אתה לא כועס? איך יכול להיות? אני ראיתי כמה פעמים שהוא אמר לך ככה, וזה אמר לך ככה, וראיתי שאתה לא כועס, כמו שאני עכשיו לא כועס על הבחור שלנו כאן. איך זה יכול להיות שאתה לא כועס? איך יכול להיות דבר כזה? הרב לא ייפגע? אני אשתדל. אני אגיד לך. אומר לו, אתה זוכר שלפני שבועיים דובלה, הגביר של העיירה, העשיר הגדול של העיירה, שלח לך איזו הזמנה, משהו ככה גדול, כמו תמונה, זה היה נראה כזה, משהו איכותי, יפה. הזמנה לחתונה של ביתו, אתה זוכר? אומר לו, בטח. אומר לו, אתה קיבלת את ההזמנה, אז מה עשית? ביקשת מהשליח שיביא לך את הרשימה של כל המוזמנים. והשליח הביא לך. ואז הסתכלת ברשימה, וראית שאתה ממוקם במספר 9. והתחלת להתמרמר. מה קרה? למה אני 9? אני הרב פה של המקום. אני צריך להיות מקום ראשון. נכון או לא? אומר לו, איך אתה יודע? נכון, ככה היה. אומר לו, יפה, ובוא נתקדם. ואחר כך אתה דיברת עם אשתך ואמרת לה, תגידי לי, איך זה נראה לך הגיוני שאני... ישימו אותי מספר 9 בהזמנות, ועוד אחר כך הוא רוצה גם שאני אבוא יקדש את הבת שלו. אני אראה לו מה זה. לא רק שאני לא יקדש את הבת שלו, אלא מה אני אעשה? אני יעקב את כל החתונה. הם יחכו לי עד השעה 9. אני ב-9 יבוא, ורק אחר כך אני אעשה את הקידושין. שמעת? ואשתך ניסתה להרגיע אותך ולהגיד לך, הכל מן השמיים. ואתה אמרת לה, אבל יש השתדלות. והתחלת להגיד לכל מיני תירוצים, אבל הכל מאיפה נבע? ממקום לא טוב. ובוא נמשיך. ואתה הגעת בשעה 9:15 הגעת, ופתאום ראית לתדמתך
שלא רק שלא חיכו לך, הם כבר נמצאים בעיקרית. היו קידושים, וכולם יושבים ואוכלים, ואתה מסתכל לשולחן של המזרח, איפה כל הרבנים יושבים, ואין מקום, הכל תפוס. אז הלכת, ישבת כמו איזה חתול, ככה תפסת לך איזה פינה בקושי, אפשר פה לשבת, חבר'ה? התיישבת שם באיזה מקום, ואז ראה אותך בא לאירוע, הגביר, ואמר לך, רבנו, מה אתה עושה כאן? חיכינו וחיכינו וחיכינו וציפינו, אבל הקהל היה לחוץ ומתוח, ובשעה 8 היינו חייבים לעשות את הקידושים, כבר לא הייתה לנו ברירה, כבר שעה משכנו את הקהל, ולמה אתה יושב כאן? בוא בבקשה נשים אותך במזרח. ולקח אותך הגביר, ותפס אותך, אבל אין מקום. אז הוא הכניס איזה כיסא, והיית שם כמו איזה סרדין, ונכנסת, ואתה כולך רעב כי לא אכלת מהבוקר, וידעת שהולך להיות כאן אסדו. אז חיכית, אבל אתה רואה שאין אוכל. המלצר כבר פיזר את כל המנות. אז בא לבית בכבודו, כשהוא ראה שאין לך מה לאכול, הוא רץ למטבח. ובמטבח הוא בדק וחיפש, ואין מה לתת לך, הכל נגמר. אז הוא תפס איזה צלחת של מישהו שלא אכל, וכן אכל, ואתה ספק אם נגע או לא נגע, ואיך אומרים, משומש מצב טוב. והביא לך את הצלחה, ואתה מסתכל על הסדו הזה שאומר לך, אני הייתי אצל ההוא, ואיך אומרים, לא היה בא לך כל כך לגעת בזה. אז באת רעב, חזרת רעב, מתוסכל, כל מה שחשבת שמגיע לך לא קיבלת. בקיצור, הגעת הביתה ממורמר. וככה זה כל החיים שלך. עכשיו אתה רוצה לשמוע מה היה אצלי? כשאני קיבלתי את ההזמנה מהגביר של העיירה, אני התחלתי לרקוד. אמרתי לאשתי, תראה מה זה, אני? הגביר של העיירה הזמין אותי. מה הולך כאן? למה הוא מזמין אותי בכלל? איזה כיף, איזה יופי. הולך להיות שם אסדו גם. בקיצור, הוא אומר, הלכתי, הגעתי לא בשעה 7 כשהזמין אותי, הגעתי ב6:30. למה? הגביר של העיירה הזמין אותי, אני אכבד אותו. הגעתי ב6:30, ובשעה 7:30, כשעדיין אתה לא הגעת, 7:45, את מי הזמינו לקדש? אותי. אמרתי, אין מי שיקדש. אמרתי, אני אקדש? איזה זכות. הבת של הגביר, וואו, איזה תענוג. אמרתי לו, תודה רבה, אבל אתה בטוח, אולי יש כאן מישהו אחר? אמר לי, לא, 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 אין, הרב פשוט לא הגיע, ואני אשמח, כבודו תלמיד חכם, אנחנו נשמח מאוד שכבודו יקדש את הבת. אי אפשר להתמאמה, צריך להתחיל את האירוע. ואני לקחתי את היין ועשיתי סמרי מרנן. התחלתי לשיר ולנגן והייתי מבסוט ושמח. ובסוף איפה הושיבו אותי גם? במזרח. והמלצר הולך, חוזר, הולך, חוזר. ספק צריך תפילת הדרך. הולך, חוזר, הולך, חוזר. עוד משהו אדוני? ואני מבסוט ושמח. ובסוף את מי אני רואה מגיע לכאן, מצטופף איתנו? את כבודו. ואז הבנתי את כל הסיפור. אתה יודע מה ההבדל? אתה היית בטוח שמגיע לך הכל, ולכן נשארת בלי כלום. אבל אני בטוח, אין לי צל של ספק, שלא מגיע לי כלום, ולכן יש לי הכל.